שמי דוקטור מעיין בוקובסקי. היום עברתי קורס גז צחוק במכון ABS אצל הרופא אורי זילברמן, ואני מאוד מאוד מרוצה וממליצה לכולם. לפני היה לי פחד לטפל בילדים עם גז צחוק. חשבתי זה אחריות גדול ואני לא רוצה לקחת אחריות כזה גדול על עצמי, אבל אחרי הקורס של יום אחד עבר לי את הפחד ודווקא אני רוצה להתחיל כבר, וניסיתי לרופא אחר שבא לקורס לעשות גז צחוק ועשו לי, והבנתי כל הנקודות ואני ממליצה לכולם.